פרשת מטות פותחת במצוות נדרים. כך כתוב, איש כי ידור נדר לשם, לא יחל דברו, כי כל יצא מפיו יעשה. יש נדרים מפורסמים בתנ"ך. מפורסם הוא נדרו של יעקב, להפוך את המצבה בבית אל לבית אלוקים. כך גם מפורסם נדרו של יפתח, אשר נדר כי מי שיצא מביתו לקראתו בתום המלחמה יעלה הוא לעולם. ויצא ביתו לקראתו. אמר יפתח, ואנוכי פציתי פי אל השם ולא אוכל לשוב. מכאן לימוד גדול לכל אחד בדורנו. זה 2000 שנה שכל ישראל מתפללים בתפינת שבת ויום טוב, ואומרים במוסף, יהי רצון בפניך, השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שתעלינו בשמחה לארצנו, תיתנו בגבולנו, ושם נעשה לפניך את כוונות חובותינו. תפילה זו היא נדר מצד כל אדם מישראל, שכך אמרנו, אם רק תעלינו מן הגלות המרה לארץ ישראל, איננו מקבלים עלינו להקריב תמידים ומוספים בבית המקדש. והנה, שמע השם את בקשתם של ישראל, והביא אותם לחצרות המקדש ולמקור המקדש. והיכן קיום הנדר? הרי פציתם פיכם אל השם, ואינכם אומרים בדיבורכם. ואכן מתואר בדברי חז"ל, מה שהרן יעקב, כשלא קיים את נדרו, להקים בית אלוקים בבית אל, מיד באו עליו צרות, וביניהם המלחמה בעיר שכם. מעתה, אם ראיתם שצרות באות על הדור, דעו, זאת תזכורת משמיים, השכינה מחכה לכולנו במקדש. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.